Σιάμρις Βέκα. תורידו מנוע. יוסי, הלכת מימין, שנינו. שמעת אותי? כן, כן, כן. כאילו עומק, וכל פעם שאתה בא אלינו אתה דופק פנייה. בגובה הנמוך, כנס חד, חדד. לא יודע, אתה יודע להטיס אתה. זה הטסה, צד שני אחי. כנס, תמשיך את הפנייה. נין שנייה משמאל נכנס. הפנייה, תמשיך את הפנייה. כנס, זה הטסה אחי. ככה מטיסים זה. לא להפריע לוידאו רגע חבר'ה, כן? נחיתה.
תמשוך למעלה פה. לא אחי, לאט לאט. אני חושב לאט. חלבני, מה לעשות? אותו דבר, אותו לופ, אותו סיבוב, עכשיו עוד פעם. אין רוח, הוא לא רוצה לעצור. אני מעלה תמשיך, תמשיך את ה... למה לא משיך את הלוח? זהו, אין לו יותר. פול אפ. גמרנו. הוא הוריד? הוא הוריד? כן, זה היה כבר פוש, גמרנו. תחזור. יאללה, דלק, נסק. מי נוחה, תחזור? תביא אותו אלינו. יש לי תמחת, אני אחר. נמוך, נמוך. פתחתי גלגלים, גלי בוא תראה שיש לי גלגלים, תוך את הסדר, בוא נראה את היעף מעלינו. נחיתה!